פשוט תניחו, תדעו מה חשוב ומה פחות חשוב. בטח שאתם נכנסים כמה אנשים בצפיפות לתוך משפחה כזו. לפני שאנחנו רוצים להפסיקת פרסומות, נגיד שבמסגרת שיירות הסיוע של הצינור ואבא פגום, החבר'ה של אבא פגום היום, נתנו להם לבד בקרמיאל, והם העיפו 500 ארגזים בצפת, לא בקרמיאל. למה התבלבלתי? כי מחר אנחנו מגיעים לקרמיאל. בשעה 10:30 בבוקר. קצת סטטיסטיקות על מה שקורה עד כה בשיירות הסיוע. מיד אנחנו נראה, זה מה שקורה מחר בקרמיאל, רחוב לבונה אחת בשעה 10:30. קרמיאלים תגיעו. בינתיים, הזרימה שלכם איטית יחסית. זה הסטטיסטיקה שלנו בשיירות הסיוע של הצינור. 2,000 בגליל, 2,400 רמת גן, 1,600 רמלה, 2,500 ראשון, וביום שלישי אנחנו בבאר שבע, באר שבעים. חיכיתם, הפצרתם בנו, ואנחנו נגיע לבאר שבע, כאמור, כל זה בשיתוף פתחון לב. הפסקת פרסומות קצרה, ואחריה נראה איך זה קורה כשזוכת האח הגדול יוצאת, ואנחנו אלו שמבשרים לה איך יראו החיים שלה מעכשיו. קשה, זה בשביל...